הזכרת לי סיפור ששמעתי את זה על החזוני, שבא אליו מישהו, אברך אחד, אמר לו, כבוד הרב, היה לי תוכנית, אני מוכר את הדירה שלי, מוסיף קצת כסף וקונה דירה יותר גדולה, משפחה קצת התרחבה, וחלק הראשון עשיתי, מכרתי את הדירה שלי, היה לי את כל הכסף של המכירה של הדירה במזוודה, והייתי צריך לקחת את זה למחרה לדירה שאני קונה אותה. בלילה בא גנב וגנב לי את המזוודה. נשארתי בלי בית. מה אני אעשה עכשיו? מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? אני אברך, לומד תורה, מאיפה אני עכשיו אביא סכום כסף כזה של דירה? אין לי, לא יהיה לי. אז החזון איש, מה לא, תראה. אתה היית צריך לאבד את הכסף הזה. היה יכול להיות משהו שחס ושלום מישהו מהמשפחה יהיה לו איזה תאונה או יחלה וצריך להוציא את זה לרופאים. היה יכול להיות שישדדו את זה עם כלי נשק ומישהו יהרג. קדוש ברוך הוא ריחם עליך, עשה לך את זה הכי הכי עדין שיכול להיות. כסף וכל, נתן לך לרכז את הכסף במזוודה, ומישהו בא לקח את זה בלילה בלי שאף אחד נפגע, לא קרה לאף אחד שום דבר. קדוש ברוך הוא אוהב אותך, ריחם עליך. אז מה אנחנו רואים מזה? כשבן אדם קורא לו משהו כזה, אז כמובן שהתגובה שלנו זה להגיד מה קורה פה, מה זה, איזה מין עולם זה, לדין ולדיין, איך הקדוש ברוך הוא לא מרחם על בן אדם כזה מסכן, משפחה מרובת ילדים וזה וזה וזה. הנטייה שלנו זה מיד לבוא בטרוניה לקדוש ברוך הוא שהוא ברא עולם לא מסודר וכל אחד עושה פה מה שהוא רוצה. אבל מה התשובה? התשובה היא שיש סדר מאוד מאוד מדויק. כל דבר זה בדיוק בזמן, בדיוק מתוזמן. כל אחד עומד באיפה שהקדוש ברוך הוא מעמיד אותו ועושה מה שהוא צריך לעשות. ולפעמים אנחנו זה לא לפעמים, רוב ככל הזמן, לרוב ככל האנשים, זה נראה שזה הכל פה הפקרות ואין פה שום השגחה. אבל כמה שבן אדם הוא זוכה, על ידי הלימוד וההתבוננות והתפילות וכולי וכולי וכולי, יותר להגיע למדרגה של צדיק, אז ההשגחה היא יותר גלויה בשבילו. הוא רואה את ההשגחה. אז יש לו, אז הוא רואה איך שהדברים מסתדרים, והוא שעשה ככה והפסיד פה, והוא שעשה ככה הרוויח שמה, ולמה זה, והוא רואה איך שהדברים מתחברים. זה הקדוש ברוך הוא, שהוא אוהב בן אדם, אז הוא נותן לו לראות את זה, נכון? אז דוד המלך אמר, פיתחו לי שערי צדק, אבו בם או דקה, נכון? זאת אומרת, אני אראה את השערים של הצדק, אני אראה את הצדק של העולם, אז אני אוכל להודות להשם, כן? אז זו תפילה שאנחנו גם כן צריכים להתפלל. כל התפילות האלה שדוד המלך אמר אותם, זה לא סתם שהוא אמר אותם, זה תפילות שאנחנו צריכים לדעת, שצריכים להתפלל אותם. למה? בפשטות, כי כשבן אדם הוא לא רואה את השגחה, אז הוא כל הזמן במבחן של אמונה, הוא כל הזמן נתון לנפילות, וכל הזמן היצר הרע מתגרה בו. נכון. וכמה שבן אדם הוא יותר גודל, כן? אז הוא זוכה להודות להשם. על איך שהכל מסתדר, ואיך שהכל מדויק, ואיך ששום דבר הוא לא יוצא מהמקום שלו. אז בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו גם להתפלל וגם לראות וגם להודות בעזרת השם. אמן. אמן, כן יהי רצון.